כל אישה באשר היא יכולה לשאוף לשמיים ולהגיע לשם. נשים צריכות להיות מאוד מאוד מקצועיות, לדעת מצוין את מה שהן עושות, לעשות את כל העבודה בצורה מהירה, טובה, אמינה, לתת מעל ומעבר, הרבה תשוקה בעבודה, וגם להרים ראש ולהכיר את הסביבה. אנחנו החלטנו ליזום את Women in Technology בשיא 3 בשנחאי, ואני מתרגשת להשיק אותו ביום האישה הבינלאומי. אורה קלי, המערכת הראשונה של המפגש הזה. אנחנו רוצים בעצם, אני מובילה אותו, אבל יחד עם נשים נוספות מדהימות בתעשייה, אנחנו רוצים להקים פורום נשים חזקות בתעשייה, כאשר ביחד ניצור פורום גם למשרות בתחום ההייטק, גם לכלים שניתן לנשים שרוצות לצמוח, החל ממנהלות פרויקטים ומעלה, הן בתחום של מנהיגות אישית, הן בתחום של ניהול של מסע ומתן, הן בתחום של פרגון אחת לשנייה. בסופו של דבר לייצר פה קהילה של נשים חזקות, שבאמת מה שנקרא מובילות בטכנולוגיה, וויט באנגלית זה שנינות, אז אנחנו לא רק Women in Technology, נשים חכמות בטכנולוגיה, והכי סמלי זה לעשות את זה ביום האישה הבינלאומי. אז מאחלת לכולם בהצלחה. קודם כל, אני חושבת שזה דווקא ביום האישה הבינלאומי, זה דבר סופר חשוב, שאנחנו כולנו מתכנסים ומשיקים פה פורום חדש, שבעצם נועד לתת לנשים בעולמות הטכנולוגיה כלים ומיומנויות להעצים את עצמם ולהתקדם לתפקידי ניהול בכירים, מה שהרבה פעמים נשים מכל מיני סיבות נמנעות או מפחדות או חוששות לעשות את זה. הרבה פעמים גם הארגונים לא נותנים להם את ההזדמנויות האלה, ואנחנו פה בעצם באים כדי לתת להם את הכלים האלה, לשתף כל אחת מהניסיון שלה, וביחד ליצור איזשהו פורום שהוא חזק ומשמעותי, כדי להוות כוח משמעותי במשק. נשים צריכות להפסיק לפחד, להפסיק לחשוב מה הסיכוי ש, אלא להביא את עצמן במאת האחוזים, ופשוט לתת את המיטב שלהם, לא להסתכל לצדדים, לא לשמוע כל מיני רכשים שממלאים אותם בפחדים, אלא לתת את המרב שלהם, לתת ערך בארגונים שהם פועלים בהם. ואני קוראת לזה להרים דברים מהרצפה. כשאתה נמצא במקום שאתה יכול להרים דברים מהרצפה ולתת יותר ערך לארגון, אנשים רואים את זה. אז כרגע אנחנו צוות של קרוב ל10 אנשים. הרוב מוחלט זה רוב של נשים שבאו בתחום הטכנולוגיה וממשיכות להתמחות בתחום הטכנולוגיה. הן מתעסקות ממש בניהול של תחומים שונים, ובעצם המיעוט הגברי שנמצא בצוות שלי זה אנשים שנותנים את התמיכה. העובדה שיש אצלי הרבה נשים בצוות זה משהו שהוא גם יזום וגם במקרה. יזום בגלל שאני מאמינה בכוח של נשים, יש להם המון המון יכולות ואיכויות שהן מביאות לתפקידים שלהם, ובמקרה זה בגלל שהם היו אנשים שראיינתי והם היו הכי טובות, אז הם קיבלו את המשרה. אני חושבת שכל מקום שמכבד את עצמו ורוצה עבודה איכותית וטובה, כדאי שיהיה לו איזון טוב של נשים וגברים. אני חושבת שדייברסיטי בתוך ארגון זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לאיכויות של התוצרים שמביאים.